ביום חורף, וללא תאורה, יצא אחמד. הכפייה חיממה את כתפיו, ומושב המכונית שהסיעו לעבודה בירושלים, ניער את גופו הישן. אשתו הושבה במטבח, והוא הלך להביא מזון ועצי הסקה. על שכמו נשא מקררים, בבי דירות, סלונים עם ריפוד, ועולים חדשים. אוויר צלול, ליווה הוא מדירה לדירה. בן עשרים ושמונה, חמישה ילדים, מגורים בחדר מעל ההורים. העוני, שלא לדבר על אוויר של מחנה פליטים, עובר כמלתעות גסות באנשים. עוני אולי ינצח משטרים, אך גם את החום בשרירים שאוזל. את האומץ, ברקמות חיוניות, לצאת ביום חורף. ארבע לפנות בוקר, אל המחסום ומשם לירושלים. אבל באחת הקומות, ודווקא מוקדם, במכה אחת, כרה נפל תחת המכשיר הברוטלי. אז הניפו שלושה ארבעה גברים את גוש הפלדה השרוע. הדם הוא פחית נמעכת, חייל אלמוני מהשטחים. רוח מקונן על המתים. המשך המופע הרחק מכאן. יתומים יתפחו איבה ודעות קדומות כלפינו שבחרנו רגע להיעצר.